הדיוקן הידוע של הרמב״ם צויר במאה ה-19 בידי הצייר האמריקאי ארתור ברדט פרוסט לבקשת מגזין לייף. פרוסט לא יצר את קלסתר פניו של הרמב״ם אלא הסתמך על תמונה אחרת שהייתה מוכרת בעולם היהודי בזכות יצחק שמואל רג'יו. אבל גם יצחק שמואל רג'יו, מי שהפיץ את התמונה ברחבי העולם היהודי בשנת 1843, לקח אותה למקום אחר. 100 שנים קודם לכן הופיע דיוקן הרמב״ם באנציקלופדיה רבת הכרכים של בלסיוס אוגולינו. כדי להוכיח שלא בדע את התמונה מליבו, ציין אוגולינו על הדיוקן כי הוא נלקח מטבלה ישנה, ובלטינית, אקס אנטיקווה טאבולה. משם הגיעה התמונה לרב יצחק שמואל רג'יו, וממנו התגלגלה ככל הנראה לידיו של פרוסט. אז נראה שלא מדובר בדיוקן פניו האמיתי של הרמב״ם, אבל זה כבר היסטוריה.